רבי אלימלך, זכותו תגן עלינו, אומר, איך עם ישראל החזיקו בכזה גלות קשה ונוראה? איך החזיקו מעמד, זורקים להם את הילדים לים? זורקים להם את הילדים, לא טיפת חלב, לים זורקים להם. היום הורים לא מוכנים לקחת את לטיפת חלב. לים זרקו אותם. ליום. עבידו אותם בפרך, עיינו אותם. איך הם שרדו? אומר רבי אלימלך, ובני ישראל פערו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. דבר אחד הם עשו, אומר רבי אלימלך, התחזקו מאוד מאוד בשפלות, במידת הענווה, מגיע לנו. אומר רבי אלימלך, זכותו תגן עלינו. מה זה בני ישראל פערו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד? דעתנה אמר, מאוד מאוד הווה שפל רוח. מאוד מאוד. מקום אחד כתוב בתורה, מאוד מאוד. מאוד מאוד הווה שפל רוח. מה זה מאוד מאוד הווה שפל רוח? כמה שאתה יכול יותר להרגיש פחות מאנשים, תרגיש. כמה שאתה יכול יותר. כשאדם נמצא במצב כזה ששפלות, מעודד ענבים, אדוני. תמיד ייתן לך רוח עידוד. תמיד יהיה לך רוח תחייה, תמיד יהיה לך רוח חיים. תמיד הקדוש ברוך הוא יעזור לך. תמיד הקדוש ברוך הוא ייתן לך כוחות לעבור הכל. הכל אתה תעבור בחיים. ואומר רבי אלימלך, וכאורה אלו לומר לתנא, מאוד תשפיל רוחך. אך הפירוש שהתנא הזהיר שיהיה אדם תמיד שפל רוח בלי הפסק. וזה מאוד מאוד יבש לנו. אם אדם כל החיים שלו יזכור, אני מתחת לכולם, גם מזה שעקף אותי, וגם מזה שצעק עליי, וגם מזה שגנב אותי, וגם מזה ש... אני מתחת לכולם. תמיד אתה יתעצם. אתה תפרה, אתה תרבה, אתה תגדל. תמיד אתה תתעלה. אף פעם אתה לא תרד למטה. אתה רק לא משנה זכויות עוונות. תמיד אתה תעלה למעלה. כי מקביע שפלים עד מרום. לא משנה אם מגיע לך או לא, אתה שפל, אני ארים אותך למעלה. שפל רוח לפני אשתו, מי אני שאני אעיר לך, צדיקה, אני אעיר לך, מי אני בכלל. שפל רוח לפני הגבאי בית כנסת, מה אתה לא מפתיע? הוא צדיק אגב, אז אני אתן לו יערות, למה לי לעלות מפתיע? הוא יודע מה הוא עושה, הוא צדיק, הוא מה? אני אתן לו יערות, מי לעלות מפתיע, מי לא? איך אומר לו משה רבנו, לקדוש ברוך הוא, שאלה, ענה ביד תשלח. אומר רבנו הרמב"ם, מה זה שלח ביד תשלח? כל אדם בעולם ראוי לשליחות זה יותר ממני. תיקח משומה מאוד, הוא יותר טוב ממני. תיקח מסומה מתאילנד יותר טוב ממני, גוי יותר טוב ממני. התורה לא כותבת שקר. הגוי בתאילנד המסומה יותר טוב ממני. כל אדם בעולם ראוי לשליחות זה יותר ממני. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, רק בגלל זה אני רוצה אותך. ואם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. אם אתה לא הולך, אף אחד לא ילך. רק בגלל זה אני רוצה אותך. ככה מדעתו של השם. בוחר בשפלים ונפשות ומלאלים יבוא ישלים וינסם אביונו. בוחר בשפלים אני. שפל רוח אני שכן. משפל רוח, אני בא להיות שכן שלו, אומר השם. קונה דירה לידו. כמו שאתה אומר, אני רוצה לקנות דירה ליד הרב ראשי, אני רוצה לקנות דירה ליד הרב קניבסקי. שומצאים לך בו, יש דירה ליד הרב קניבסקי מול הדלת שלו. אתה חוטף אותה, מה זה? טוב לצדיק, טוב. אתה חוטף אותה. השם אומר, אני אבוא לקנות דירה לידך. למה? אתה מרגיש נמוך מכולם.
אין אדם בעולם שתיתן לו הערות, תן לו ביקורת, טענות עליו, שום דבר. אין אדם. אומר רבי למלך, עם ישראל פרו וישרצו וירבו במאוד מאוד. איזה מאוד מאוד? מאוד מאוד הווה שפלרוע. הם אומרים, מי זה המצרי הזה שהוא יגיד לי מה לעשות? וואלה, אתה צדיק, אני מה, אתה צודק, אני אעבוד, מה שאתה עושה. אתה ככה מקבל הכל בהכנעה, תראה איך אני ארים אותך מעלה מעלה. ולא היה מקריות אצלם, לפעמים כך, לפעמים כך, תמיד היו במידת השפלות, ולכן ותים עלי הארץ אותם. תראה מה אני אעשה ממך, אומר הקדוש ברוך הוא. מה אני אגדיל אותך, מה אני ארבי אותך. מה אני ארים אותך, אומר השם. תבח שמו השם. תראה איזה מתנות לנו השם, מה אומר לנו רק? נווה שפל רוח בפני כל אדם. הרמב״ם כותב, כל מי שתהיה מסב עמו, יהיה בעל מעלה גדול ממך. מי שאתה יושב לידו, תרגיש זה פי אלף ממני, איזה צדיק, אבל אני אקמו. אתה שותה איתו כוס קפה, שותה איתו בירה, שותה איתו קוניאק, לא משנה. שותה מים איתו, זה צדיק זה, אבל אני אקמו. כל אדם שתהיה מסב עמו, יהיה בעל מעלה גדול ממך. ושפל רוח יתמוך כבוד. מה אני אתן לך כבוד, אומר השם. כבוד אלוקים, לא כבוד בני אדם. כבוד אלוקים מסתר דבר. אף אחד לא ידע מאיפה הכבוד הזה בא לך. כבוד מלאכים, חקור דבר. מלך אותך כבוד, כולם משתונאים, שואלים עליך מי, הוא בור עקור עליו, זה, יש לו תיקים פלילים, אין לו תיקים פלילים. כבוד מלאכים, כבוד אלוהים, מסתר דבר. אני אתן לך כבוד, אומר, אני מלך הכבוד, אני אתן לך כבוד, אומר. רק מה? שפלות, שפלות. אומר אור החיים הקדוש, פרשה שלנו, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעה, שכך דרכו של משה לכרוע לפני כל בריאה, ואמר לו השם שתראה את פרעה, אל תחרק, יא, עודה זרה על צווארו. כך דרכו של משה לכרוע לפני כל בריאה. הוא רואה בן האדם כל משתחווה לו. אהלן, מה נשמע בוקר טוב? השתחווית פעם למישהו? אני אפעל לא השתחוויתי למישהו. לך אנחנו משתחווים. גם בגזי בקושי. השתחווית פעם לחמיך, ראית אותו, אהלן חמי היקר, תן לי ברכה, תן לי ברכה. אני אגיד לחמי, אני אתן לו ברכה לחמי, הוא אתן לו... כך דרכו של משה. לכרוע לפני קובל, השכן שלו, מה שאתה אומר, אתה צודק, אתה רוצה לחנות כאן, תחנה, מה אתה אומר, אתה אומר, אני אריב אותו, אני אתמקח איתו, מה פתאום? מה פתאום? אצלנו יש אחד עובד בקבע. הוא אומר, יום אחד אני בא לחניה שלי, הוא איזה אחד חונה בחניה שלי. שמתי לו פתק. סליחה, זו חניה שלי, אם פחר תוכל, עוד פעם אחר חנה שם. חניה פרטית, כסף קנה אותה. מה טוב, אני אגיד לו משהו. הוא עלה אליי לבית, אני יודע, איזה חוצפה, נכתוב איזה חניה שלך, חניה שלי. בטאבו זה מופיע אצלי, איך אתה אומר דבר כזה, איך אתה כותב לי? אני חושב שאתה טועה, אבל אצלי בחניה. לא דיברתי איתו. לא אהבתי איתו, שיחנה שם. מחרד קרא לי המפקד בבסיס, משרת בביקה, אמר לו, בואי, אתה חייל לכם מצטלך, תראה כך מפתחות חדש, אוטו מלא בלונים, זה שלך חדש. קנה לו אוטו חדש מהצבא, אוטו הכי טוב אלה הגדולות, עם ה... אמר לו, כך, אתה חייל הכי טוב בבסיס, קיבלת רכב חדש מתנה מהצבא. אמר לי, את הפז'ו הקטנים האלה, בלי מזגן, בלי פתאום, נתן לי רכב, כמו סלון. אמר לה, השם, ויתרתי על חניה, קיבלתי רכב. מחרת הוא בא, כבר לא היה לו אותו שם, הוא לא הורה לחנה שם, הוא הבין את הטעות שלו. שפל רוח. שפל רוח. אני אריב איתך, אתה צדיק, אתה מי? אני אריב איתך, אוי בבוא לי.
אני אעיר לך אשתי, מי אני שאני אעיר לך? אני אלף פעמים מסרף לפי שאני אעיר לך. אני, אוי, אני יכול להעיר לך? אני צדיקה כמוך, אני יכול להעיר לך? כמו לה אצלי אברך אחד מבני ברק, עם אשתו. הוא אומר לי, הרב, תראה, אני לומד, אני מתמיד, אני הכוזב, אני בא לבית, אני מאוד ממורמר, אשתי לא נתת לי חום, לא נתת לי אהבה. תראה מה זה, יש לך תורה ואין לך אמונה. מלא תורה שלך ואין לך אמונה. כי מי שמתלונן על בן אדם, אין לו אמונה בשם. כי הכל זה השם. אז... יש לך חטאים, עוונות, השם לא רוצה שתסבול בתי חולים. אז הכניס לשתך קצת קרירות, קצת דיכאון, קצת זה, לא לתח... אם אתה מתלונן עליה, לא עלינו תלונותיכם, כי על אדוני. על מי אתה מתלונן? על השם אתה מתלונן. אמר לי, מה, אני לומד תורה, אין לי אמונה? אתה אומר, כן, אין לך אמונה. אין לך, אתה לומד מלא תורה, אין לך אמונה. אתה מתלונן על אשתך, אין לך אמונה. אתה לא מאמין שהכל זה השם. אדם מתלונן על אשתו, לא מאמין, זה הכל השם. וזה קורא אותם רבי נחמן ברסלב בעלי ראתן, מסכנים, מלאים תורה, אין להם אמונה. מסכנים. לכן אומר רבי אלימלך, ובני ישראל פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו בי מאוד מאוד. ותמלא הארץ אותם. רצה לומר שגם הארציות, החומר והגוף שלהם מילא את קדושתם, שהיו כל כך צדיקים וקדושים. איזה צדיק מעודים עבודה זרה? אתה בשפלות, אתה צדיק בשבילי. כי כתוב מעודד הנביא מאדוני, מה ההפך שלו? משפיל? רשעים! למה לא כתוב גבתני? למדך שמי שענב הוא צדיק. אני אומר רב חידה, ענב אותיות עוון. למדך מי שהוא ענב אין לו עוונות. ענב אותיות עוון, אין לו עוונות. מה אני עשיתי טעות פה? לא, אני מחלתי לך על הכל. למה? אתה משפיל את עצמך לפני כל בן אדם. לא מתווכח, לא רב, לא מתקוטט, לא נגד. אין לך עוון, אומר החידה. ענב אין לו עוון, כך הוא כותב בכיסא דוד. בסתרה אחרה לא יכולה לשלוט בו. שום מחלה, שום... שמזמור כופלה מדע אלף בטילי, מה זה? השם לא גבה, לא רמו, זה סם מחמם אלף למד. כופלה מדע אלף, להגימת רשת סם מחמם אלף למד. סם מחמם 100, אלף למד 31. כופלה מדע אלף בטילי, 131, מה זה? זה מבטא את הסתרה החמה עליך. השם לא גבה ליבי, לא רמו עיניי. לא הלכתי בגדולות, נפלאות ממני. בא אליי אחד, אמר לי, הרב, אמא שלו קיבלה גם סרטן וגם קורונה עכשיו. שתי בשורות באותו שבוע. חנניה צ'ולק, ראש יושב-ראש עזר מציון, כותב, ראיתי אותו כותב, כל חודש מקבלים בישראל 100 איש בשורה שהם חולים סופניים. כל חודש 100 איש. כל חודש 100 איש מקבלים בשורה מבית חולים שהם חולים סופניים. קיבלו את המחלה הארורה הזאת. זה אומר לי, הרב, שתי צרות בבת אחת השם, יש תרופה. כרופא לישראל, תקבל עליך אתה בן של המאה היום, מה שאומרים לך אתה עושה? לא רב עם אף אחד, לא מתווכח, לא עם העובדים, לא עם המנהל, לא עם הפקח, לא עם אשתך, לא עם אחותך, לא עם... אין ויכוחים, את צודקת, אני גמר, אני מבטל, אני... שפל רוח. כל זה לא נוגע לכבוד הבורא למצוות? אין, אני כלום מה שאתה רוצה, אתה רוצה. אתה רוצה לעשות שבת פה, איפה אתה רוצה? אתה רוצה לעשות, לסגור את החנון, פתח את החנון, מה שאתה רוצה, מן? אתה תריך סמך מהם לא יכול לשלוט עליך. בורח. לא יכול לשלוט עליך.
כן אומר בזנאי וישיץ, ויש להבין למה בחר השם ליתן למשה עוד בנחש, ולא בשאר דברים, אלא הנחש ארור מאת השם. וביוחד משה גבר הגברים אשר לא פחד מכל מלאכי מעלה, ינוס מפני נחש אשר בעומדו נולד במהפכת המטה. לפני דקה זה היה מקל, נהיה נחש, אתה מפחד ממנו? היה ינוס משה, אתה מפחד. אתה במלאכים לא פחדת. משרפים, אופנים, משרפוני באבש הפה, מה אתה מפחד מהם? אמר לו השם. אתה מפחד ממחש לפני דקה היה מקל? מה בטנה בשביל צריך יכול להיות? היה ינוס משה מפנה, מפחד ממנו? כתוב, אם היה מתפלל ונחש כרוך על עקבו לא יפסיד, הוא לא מתפלל, הוא מדבר עם השם. אתה בורח, אתה זז? אתה משה רבנו! אם אתה נביא שיצריך יכול להיות. אתה תעמוד דבר עם השם, תפחד עם בולדוג שיעבור לידך? אני מדבר עם השם עכשיו, אני... איזה שם, אני לא מדבר עם מלך, מדבר עם השם, הוא מחיה את כל העולם הזה. הבולדוק יכול להזיק אותי שאני מדבר עם השם? אז הוא מתנה אבישיץ. ולמה אמר לו השם מחוז בזנבו ולא בראשו? אלא ידוע שבני ישראל לא שמעו אל משה מקוצר רוח, מעבודה זרה שנדבקו בה. כולם עובדי עבודה זרה. כל מיני עבודות זרות, סגולות, כל מיני, לא האמינו בשם. ואם כן היה קשה למשה ולזקני הדור להאמין שיהיה יום פקידה, כי חלילה אלה לא יעבו את המשפט, כיוון שאין ישראל זכאי. איך הם יצאו מצרים עבודה זרה כולם? ולכן נראה לו השם נחש, שיהיה נחש נושך, והיינו יהיה קושי שירע מאוד לישראל, ומתוך זה יגאלו. וזהו ואי לנחש, כי רמז לו קושי השעיבות. ומשה ברגישו קושי השעיבות, אמר הזה, יצר לו מאוד, הוא פחד לנפשו. בן ישראל לא יוכלו לעמוד בניסיון. בשעיבות אמר הזה, משה אמר לה, מראה אותה. אמנם, תחליט לסבול גזרות הגלויות, ובהכניעו עצמו ולקבלו בהכנעה והשפלה. כמאמר חז"ל, כל גל שבא לי נחנתי והרכנתי בראשי. למדך עם צרות יבואו, ירקין את ראשו. ובזה יוכל להכיל הכל, וזה שאמר השם, שלח ידך וחוז בזנבו. אם תיכנע ותהיה שפל, כמאמרה מביא זנב לריות, בזה תוכל להכל. משה לא פחד מהנחש, הוא פחד ממה שהשם מרמז לו. מה תשמע, הם לא יוכלים, אין להם מצוות, כולם אייפונים, כולם זה, כולם עבודה זרה, אפשר לגאול אותם. על מה אני אעשה? יביא להם צרות, קורונות, מורונות, כל מיני דברים כאלה. והם יקנעו, יקבלו הכל באהבה, ריבונו של עולם, זה אתה, כל השם. לא יאשימו אחד את השני, אתה השם, אתה השם, כל השם, התברר, מקבלים הכל באהבה. ככה הם הצליחו לגאל, אבל משה רבנו אומר, הם לא יעמדו בצרות, או לא, הם יעמדו, הם יחזיקו בזנב. יחזו בשפלות. זנב לעריות. אם יוחז בשפלות, יוכל לעבור כל הצרות בעולם. כל הצרות בעולם אתה יכול לעבור. אדם בטל, לא מתווקע. קבל באהבה הכל. קשרה לה איזה בת משפחה בוכה בטלפון. אני גם חולת קורונה וגם בעלי צועק עליי, תגיד לי, זה בן אדם, אני מתגרשת אחרי הקורונה הזו, אני מתגרש. אני גם חולה וגם צועק עליי. אני בקושי נושמת, היא אומרת. איזה אנשים גם יש. קושי אני נושמת, צועק עליי. רב איתי. מה תדעי לך, יש תרופה אחת לגמות כל היסורים. קבל אותה. לא לראות את הרע בבעלך. מגיע לי השם. מגיע לי כמה לשון הרע דיברתי בחיים, השם מגיע לי, אללה, מגיע לי הכל רגע. סמד יסורי קיבולי, קבל אותה. אל תראי את הרע בבעלך, תראי את הרע בעצמך. תשפלה מולו. זה צדיק בעלי שהוא צועק עליי.
תאריך כל האיסורים יגמרו לך, גם הקורונה וגם השיגעון של בעלי קלזוס. הגמרא אומרת, מי שחזוק עוד יוקוס. יש בגמרא גיטין, אדם נכנס לו, אומר רשי, רוח לחללי המוח. מתבלבל, לא יכול לכתוב גט. יש עוד יוקוס. נכנס לו רוח למוח. מסכן הוא צדיק, אני רשעי. תאריך הכל ייגמר, מחר תקובי לא ילך קורונה. אבל בני תאמיני באמת מה שאת אומרת. לא תגיד לו, חכה, חכה, רגע, ייגמר הקורונה, אני הולכת לרבנות, חכה. אתה צודק בעלי, צעק עליי, צעק עליי, מגיע עליי, צעק עליי. איך אתה צודק? ניתן להם מכה ולחי. תן, תן, יועצתי לו, תן. תגיד עוד כללה, תגיד עוד משהו. מגביע שפלים עד מרום. הוא יחולה קורונה, הוא במיטה תהיה בריאה. תראי מה יעשה השם. רק השפלות. רק השפלות. ולכן, תדעו לכם. זה מה שרוצה השם. הוא לא רוצה מאיתנו שום דבר אחר. אומר חפץ חיים, נכון, לפעמים קשה, זה רומס אותך, זה מועד עליך, זה עושק אותך, זה... אומר, תדע לך, אתה טוב שאתה תקבל מזה, אתה תודה לקדוש ברוך הוא כל החיים שלך על מה שהשפילו אותך. אומר, אתה תודה לקדוש ברוך הוא כל החיים שלך שעברת את הצער הזה. רק קצת תראה מה אתה תקבל מזה. כן? כך אומר רבנו. חפץ חיים, זכותו תגן עלינו. אומר חפץ חיים הקדוש כך. ואף שבעיתים אלו, קשה לו מאוד לשמור את התורה. קשה לו מאוד ללכת ברצון התורה, להוריד את הראש, להיכנע. ומכל מקום, אם יהיה לבן חי, וינצח את המלחמה הגדולה הזאת, יהיו הימים האלה המובחרים לו שבכל ימי חייו. זה הימים הכי טובים שחיו בחיים. קיבלת את הצער, קיבלת את ההשפלה, קיבלת מזה. וידע שהימים שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, בזמן שאין מראה לו השם טובה, הם נחקקים לו לעד למעלה, להזכיר שמו לטוב. עובר עליו תקופה קשה, אשתו משפילה אותו, אשתו זה... הוא מקבל את הכל בהכנעה, הוא לא רב איתה, הוא לא עונה לה. השם לא מראה לו טובה. הוא עובד את השם, אומר חפץ חיים, יחקקים לו לעד למעלה, להזכיר שמו לטוב. תמיד השם יזכור אותך בשת... מה זכר לו ששתק? ויזכור אלוקים את לו, מה זכר ששתק? תמיד השם יזכור לך את זה, שתקת. רמסו אותך ושתקת. כן? לכן אמר רחיים הקדוש, וכאשר יענו אותו, כן ירבה, מה יערב נעימות הכתוב? איזה פסוק מתוק זה, אומר רחיים. איזה פסוק מיוחד זה. מה יערב? כי במצעות העינוי והצרות תתברר בחינת הטוב. וכן יפרוץ, ויהיה נפרץ ממנו חלק הרע. הטוב שלך ילך יתגבר, הטוב שבך ילך יתגבר. צעות העינוי והצרות.
עד עובר עינוי מהקונה של הדירה שלו, כן תקבל את הכסף. לא רב איתו, מקבל את הכל בהכנעה, בשפלות. תעכב עוד קצת, מתעכב עוד קצת, מקבל בהכנעה, מזכיר של הדירה שלו, לא מתקן לו. לא מתקן לו, מקבל את העינוי הזה, אין לו דוד שמש, נו, נעשה מתקן לבד. קנה מקרר, לא בשירות, לא תקנים לו, כן תקנים לו, מחברים לו, כן. קבל בהכנעה, לא, לא, לא רב איתם, לא צועק. אני צעק עליכם, מי אני שאני צעק עליכם? מי אני שאני צעק עליכם? שפל שבשפלים אני יכול לצעוק עליכם. זה כן, מה נעשה? יש לנו עוונות, מה נעשה? לך לאיסורים, נלך השם ישמור. ברוך השם שזה האיסורים לנו. ברוך השם. לא תלונה על אף אחד, לא רב עם אף אחד, לא שופט אף אחד. באלה בוחר השם, רק באלה השם בוחר. ואלה הכי מצליחים בחיים. הכי מצליחים בחיים. לכן, כן, אומר רבנו הכלי יקר, אומר רבנו הכלי יקר, ויאמר לרשע למה תקירייך? אמרה משה רבנו שתיים רבים, אז הוא אומר לרשע למה תקירייך? ואומר רשי, רעיך רשע כמותך, הוא רשע ואתה רשע, אבל למה אתה מכיר רשע כמותך? מאיפה רשי יודע שהוא רשע כמו? הוא מקבל מכות. איך רשי יודע שהוא רשע בדיוק כמו? אומר הכלי יקר, איך רשי יודע? רעיך, אמנה זה רעיך, הוא בדיוק כמוך. אתה רשע והוא רשע. אז אומר הכלי יקר, מי יגיד למשה כי זה רשע? אלא, הקאה שייך גם בלשון, כמו שכתוב, יש בוטה כמתקרות חרב. וכתוב, ארור מכיר יעור בסתר. כי המטיל מום בחברו אין לך מכה גדולה מזה. ומשה ראה שני עברים ניצים בחירופים וגידופים. ואם כן, שניהם רשעים. כי מידת הצדיקים להיות מן נעלבים ואינם עולבים. הוא עונה לו, ואתה בדיוק כמו, אתה והוא רשע. אבל הוא התחיל, לא משנה, תענית לו, אתה רשע בדיוק כמו. אל תען כסיל כי יבלתו, פן תשווה לו. וקרא ורעך רשע כמותך ממש, כי באותו מום שאתה פוסלו ומכהו בשעות לשונך, אותו מום נמצא גם בך, כי הפוסל במומו פוסל. אומר כלי יקר הקדש. אתה רואה שני אנשים עברים, זה מה זה, מה זה אתה? אין כתתה. אין מריבה. יהודי שרוצה דרך השם, אין כתתה. שאני מה עשו לו, מה גנבו אותו, מה? לא מתקוטט על כלום בעולם. לא מתקוטט. מקבל הכל בהכנעה ברצון השם. ויאמר השם למשה אחוז בזנבו, הזנב מורה על השפלות, ורמז לו שיוסיף על שפלותם, שהיו כבר שפלים כזוחלי עפר, התווסף להם שפלות, שהוא שפל מכל הגוף, ומן אותה מדרגת התחתונה, בתכלית השפלות, משם יעלו ויחזרו למעלתם הראשונה להיות כמטה זקוף. מה אומר לנו, רק לי יקר? מן אדם עובר איזה סבל, איזה בעבודה, העבירו אותו תפקיד, איזה... אמרו לו תפקיד לא טוב, השפילו אותו, איך אומרים, לא ספרו אותו. תשפיל את עצמך עוד. תגיד ככה, עשו לי, אני אראה להם אז אני... עוד יותר תוריד את עצמך. תוסיף שפלות על שפלותם. ואתה תראה שמשם איך אתה תעלה. משם אתה תעלה להיות כמטה אלוקים, כמטה זקוף אותתי.
בדבר זה רמז השם למשה במה שאמר לו יחוז בזנבו, וישלח ידו ויחזק בו למטה בכפו. דהיינו שיוסיפו שפלות על שפלותם, ומשם יעלו להיות מטה אלוקים. תוסיף עוד שפלות, עוד שפלות. עוד שפלות. השפלתי זו הגבעתי. לפני שבר, גאון. אתה רואה, אדם נשבר? נשבר לו משהו, אתה הרמת את עצמך למעלה. רבי נחמן אומר, בדרך כלל בתפילה באה גאות. כי התפילה זה מלכות. כמו שאומר דוד המלך, ואני תפילה. ומלכות, השם מלך, גאות לבש. בדרך כלל בתפילה בא לאדם מחשבות, איזה צדיק אני, איזה מיוחד אני, אין כמוני בעולם. מי כמוני ואין כמוני. והוא לא יגיע לנעליים שלי, והוא לא יגיע לו. והוא לא כמוני, והוא לא כמוני. בתפילה, אומר רבי נחמן. ואז מיד השם עושה לו, זה אחרי שעה עם תועבה, מיד זורק אותו. אני צריך להיות מאוד מאוד זהיר בתפילה. אני אכנס פה טיפת רוממות. טיפת רוממות. תפילה, כי אני עומד על פתח, אני הולך דופק בדלת, אולי יתנו לו איזה בוקס, אולי... אתה לא יודע מי יפתח לו את הדלת. אולי יפתח לו איזה מסומן, לא מה, אתה מפריע לי, בום, אתה לו בוקס. נכון? יכול לצא לו איזה בולדוק אחד. או, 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 או. אני שדופק בדלת, הוא יודע מה יהיה? הוא לא יודע מה יהיה. אדם צריך להרגיש בתפילה, אני עני, לא יודע, אולי יתנו לי בעיטה, יעיפו אותי. אולי יעיפו אותי בכלל. אני העניים עומדים לפניך כדלים שואלים. איך דל מבקש? פחד הוא מי פתח ידו, יפתח לי איזה עצבני אחד. מה אתה מפריע לי? תלך מפה. קרה? בטח קרה. אולי יזרקו אותי מכל המדרגות מהשמה, יגידו לי, איך אתה, מה אתה מבקש בכלל? מה אני יודע, אני לא יודע השם, רחמנות שלך תרחם עליי, תפתח לי את הדלת. כשבא, הלאה, מצאתי צדקה, הלאה, עזרתי לאלמנה, הלאה, עשיתי לי יתום, הלאה, אני, יש לי, אני דופק, היום פותחים לי. לך, אתה לא עני. שבעת עניים. שבעת עניים, אתה תשמע, תלללללם, צעקת תדעת. שיבת אושיה וחתומנו צדיקים באדוני לאישה נבטלה בפי ישרים דיתרומם תללילם צוותי צדיקים תתברך ובשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתעלה שבעת אני, אתה בא אני נשמע אותך, אתה לא בא לי לאיך לי פה אומר השם מדם בת, שמה, היום גמרתי מסכת. אללה, איזה צדיק אני. קמתי חצות, למדתי עד הבוקר היום. אומר הבעל שם טוב, מגלגלים אותו לקצה של התאום. מחצות לילה הוא קם, טבל במקווה, למד כל הלילה, אבל הוא מרגיש. אללה, היום השם בטוח שומע אותי בתפילה שלי. מגלגלים אותו מכל המדרגה. תבוא, אני, מי השם? שום דבר, אין לי זכויות. חומר חובת לבות, גם נכנס את כל זכויות בני אדם בעולם, ונצליח לשלם על הקטנה שבטובות שעשה לנו השם. קטנה שבטובות שעשה לנו השם, ונצליח לשלם. אני חייב לך מיליארדים, נתתי לך שקל השם, איזה בושה, שקל. אחד חייב למישהו מיליארדים, הולך שם לו שקל בחשבון כל חודש, מה אתה שעשה לי שקל, מה אתה? אני, בונו שעולם, כלום אין לנו. חוננו, עננו, אין בנו מעשים. שימנו צדקה וחסד.
חמנות, רחם עלינו. כלום אין לנו, מה יש לתת לך? מה יש לתת לך? כלום. לכן. וזה לך האות, אומר רבי חיים הקדוש, זה האות שאתה מקטין את עצמך ואומר מי אנוכי. זה יהיה לך עוד, כי באמצעות מידה זו אני שולח אותך. ולכן בהוציאך על הר הזה סיני בקודש, פירוש ההר הנמוך שבערים, אין אני בוחר בערמים, כתבו בחרמון, הלמדת כי אין אני חפץ אלא בנמוכים. רק בגלל שאתה מרגיש נמוך יותר מההודי המסומם, שמה בהודו, בגלל זה אני בוחר רק בך. רק בך אני בוחר. ורחמן שם קולנו שלך ויגאלנו ורחמן שלך בן דוד ויגאלנו שוב לציון עיר קודשנו ונשלוט בה ביד רמה חביב חביבי, לילה לילה למיה חביבי, המלך אל המלך הרמן נכלה, הנאמן. שאל אותי הרב, נצום בשובבים, נצום בזה? אמרתי לו, השם ברא מידת פלא בעולם. מידת פלא. לא צריך צומות, תאכל קבבים, סטייקים, תאכל צלעות, תאכל מה שאתה רוצה, צ'יפסים, חומוסים, טחינה, במיה, קובה, מה שבך תאכל. ואני אסלח לך ומחק לך את כל העוונות שלך. בראתי קוסמות בעולם. מה זה? המעביר על מידותיו. אינו משיב רע למי שגם מעלימו רע. מעבירים לו על כל פשעיו. כל הפשעים שעשית, אני מוחק לך אותם. כל הלשון הרע שדיברת בחיים, כל הגזל שעשית בחיים, כל החילולי שבת שכעסת, הכל אני מוחק לך. כל הפגמי ברית שלך, הכל אני מבטא לך. והוא אומר האדמו"ר מקומנה, ואם תשיב אהבה למי שגמל עמך רע, יועיל לנפשך יותר ממאה אלף אלפים תעניות וסיגופים. יותר ממאה מיליון תעניות. אתה יודע כמה צריך לחיות לעשות מאה מיליון תעניות? צריך להיות נצחי. תאכל, תשתה, תהנה, אומר הבעל שם טוב. ואל תחזיר אף פעם רע לבן אדם שעשה לך. בחיים לא. לא בא לבר מצווה שלי, אני ראשון בבר מצווה שלי. לא בא להשכרה שלי, לא בא לחלכם בשבעה, אני ראשון אלך לנחם בשבעה שלי. הרב לא כיבד אותי, לא בא לחנוכת בית שלי, אני לרב הזה רק אתן את המעשות. הרב הזה ככה איתי, אל תדאג, איך אומרים, אני מעביר את ההוראת כאב על הרב אלבז. אין! זה עשה לי רע, אני אעשה לו רק טוב. אני מבטיח לך, אומר השם, קוסמות, קוסמות. רבנו יונה כותב, וזה פתח תקווה, נכבד מאוד. איזה בתנה השם נתן בעולם. קוסמות, אוקוס פוקוס. אני מוחק לך הכל. הכל אני מוחק. אתה יודע מה זה? כמה צריך לצום, אומר הרי הקדוש, על כל כעס, פי ג' תעניות. על כל פגם הברית, וואי וואי, אנחנו צריכים לצום מהיום עד סוף העולם, בעולם הבא. לפי הרי הקדוש, אנחנו צריכים לצום מהיום עד סוף העולם הבא, לא העולם הזה.
בא, אומר לך, בעשם טוב, תאכל תרנגולות, תאכל סטייקים, תאכל קבאי. מה שאתה רוצה, תאכל תהנה. רק אל תחזיר רע. אל תחזיר רע. אשתך לא יכין לך, אשאיר אותך בלי מפתח, אתה יודע, היא ככה, אל תדע, גם אני לא יענה לה. היא לא יצאה לי חולצה היום, אין בעיה, אל תדאגי, אין ישרקרד, מעל את הישרקרד. לא, מה פתאום? פוך, שם לה יותר כסף על השולחן. לא מחזירה למי שעשה לי. אין. המוסך נגזה, זייף לך באוטו, שאני אומר לך, איך הוא? זה המוסך נגזה הכי טוב בעולם. הכי טוב בעולם. הצבאי צבע לך, השאיר סימנים בתקרה. איך הצבאי הזה? אין כמו הצבאי הזה בעולם, אין. אתה באת לתקן עצמך, לא את אחרים. קודם כל תקן את עצמי, שאין לי שום כעס עליו. אין לי שום קפדה עליו. אין לי שום תחנה עליו. קודם כל אני מתקן את עצמי. חייך קודמים. מה בא לו, הרב? כל אחד יעשה מה בא לו, לפי מה שאתה אומר. מה זה מה בא לו? כל אחד יעשה מה בא לו. מה אכפת לי מה הכל? אני. אני לא מחזירה למי שעשה לי רע, מאמין, הכל זה אלוקים. מה אכפת לי מה הוא עושה? אני אחראי עליו? על עצמי אני לא יכול להיות אחראי. עליו אני אחראי. השם שלח אותו. במקום שיבוא לי עכשיו איזה משהו אחר יותר גרוע, השם שלח את הנחמד הזה שיציק לי. גם להגיד לאחרים ש... קוקוס פוקוס, אתם מבינים מה אני אומר לכם? לא צריך תעניות, תעשו על האש, תאכלו, תשתו. רק אל תחזיר רע למי שעשה חרה. לא תעניות, לא אומר בעל שם טוב, לא סיגופים. אני מצאתי דרך אחרת, אומר הבעל שם. מי? בטח, עם טיפ! עם טיפ! אכלת במסעדה לא נהנית מהסטייק, היה לא מבושל. שים לו טיפ! לא, לא, תשמע, האוכל שלכם על הפנים. לא, איזה אוכל, מה אני אגיד לך? הילטון, הילטון! איך טעים, וואי, וואי. זהו. אין משיב רע לאף אחד בעולם. דוד המלך אומר, אני בחלותם לבושי שק. איש שלומי אשר בטחתי בו, נכניס לי סכין בגב. אוכל לחמי, היה אוכל איתי כל יום. הלך מה? הביא 20,000 איש עם גרזנים עליי להרוג אותי, אחי תופי. הגדיל עליי עקב, ואני? בחלותם לבושי שק. הוא יחולה, אני אתפלל עליו, אני אשים סכין שהוא יהיה בריא. הלכת, שמעת מישהו ישמיץ אותך, תשמע, זה גנב, רמאי, אל תצאו איתו, זה רמאי. אני כל יום מזכיר אותו בשומע התפילה שהיא הכי שמח בחיים היום. בשומע התפילה אני אומר, השם, דוד, בן דגנית, תעשה לו, שיהיה לו רק בריאות ושמחה והצלחה, השם. תפילתי לחכית שום, מה אני מתפלל עליו יקרה לי? אני אמחק לך את כל הפשעים, מה זה פשע? אני הולך לוקח המבורגר עם גבינה צהובה, עכשיו שם אותה, אני לא רעב, שבע, ואני אוכל אותו נגד השם. זה פשע. זה לא לתיאבון, להכעיס. יש מזיד, זה לתיאבון. יש פשע. מה זה פשע? אני לא רעב. אבל נגד הדתיים, אני עכשיו לוקח גבינה צהובה עם המבורגר, מבשל אותם יחד, שיהיה דהורה איתה, בישול בשר בחלב, ואוכל אותם, בלי לבריך. זה פשע. אומר, לא, אומר השם, אני מחל לך על הכל. אני מוחק לך הכל. מעבירים לו כל פשעיו. אינו מדגדק להשיב רע למי שגמל עם מורה. מה, הוא לא נתן לך להיכנס בנתיב, הוא שם ברמזור, אתה הגעת, הוא רוצה להיכנס, לא הייתה לו, הוא לא נתן לו, כך, כנס. לא מחזיר על אף אחד. אין. לא משנה מה עשה לי רע. הגיע הצלם לחתונה מאוחר, לא מחזר. זה כתב מאוחר, אני גם מחזר. תדאג, אצל לך את הכסף חצי שנה עכשיו. סוף הערב כך. לא מחזיר רע לאף בן אדם בעולם שעשה לו רע. זה לא קוס פוקוס, תגידו לי.
קבוע. כמה זה חד פעמי? חד פעמי מכרו לך על עוונות, מכרו לך עוד עוונות. מה? מי לא עשה את העבודה? בצע בי עשה את העבודה, זה מה אני יודע לעבוד, הנה יפה, מה אתה סתם, אתה זה, כך חביבי, השם שלח אותך, לא אתה, 100% כך. אחרי יוסף גם לא עשו את העבודה, נכון? זרקו עליו אבנים בתוך הבור, זה העבודה שלהם? מה הוא אמר להם? מה הוא אמר להם? לקח אותם לבית משפט? לאסתר חיות? מה אמר להם? לא אתם שלחתם אותי. זה לא אתה בכלל. לא צבע לו את הבית לא יפה, הכניס אותו לבית סוהר 12 שנה. מה הוא אמר להם? אני אכלכל אתכם, מהיום אני רק מפרנס אתכם. משכורת אני נותן לכם מהיום. אני אכלכל אתכם ואתאפכם. אני אתן לכם דירות, משכנתות, הכל אני אתן לכם. אתם שמתם אותי בצוהר, אני אתן לכם רק טוב. הבנת? אז הצבאיה זה לא צבאיה, ומה אתה עושה? תשמין לו שוארמה, מצנעני. תגיד לו, שים לו שוארמה הכי טובה. יהו. ככה השם. הקדוש ברוך הוא מבטיח, לא יהיה לך שום עבוד. תגידו לי, זה לא הוקוס פוקוס? לא הוקוס פוקוס? בא הרי, אומרים לנו, חבר'ה, תטענו, תטענו, תטענו. מי יכול לטענות? כיפור אנחנו בקושי צמים. אחרי כיפור כולם ככה סמרטוטים. אנחנו נצום בדורנו, אומר הבעל שם טוב, לא יהיה לנו שמחת חיים, לא יהיה לנו תורה, לא יהיה לנו כלום. בימינו אסור לצום, רק מה שקיצבו חז"ל. שום צום אסור, אומר הבעל שם טוב. בימינו תאכל, תשתה, תשמח, אבל אל תחזיר בחיים שלך רע למי שעשה לך רע. אם אתה לא יכול, לך תצום. לכן אם אין לך שכל לך, יש לך לחפש מי שיחרפוך. אם יש לך שכל, תחפש את מי שיעשה לך רע. תחפש אותו בכסף. יש לך בלשים, ימצא לי איזה מישהו ככה שונא אותי. אם אין שכל לך. אין לנו שכל אנחנו, מה נעשה? אין לנו שכל. יש לנו כרוב פה, כרוב. אם היה לנו שכל, היינו מחפשים את האנשים האלה. היו ביום אחד, שמע, הוא מדבר עליך, הוא אומר שאתה רמאי, שאתה נוכל. מה באמת? כן. אללה השם, היום אני מזמין סטייקים לבית. איזה מתנה נתת לי השם, איזה מתנה. מה הכל במוסף מודעות עליך, מה באמת? את כל המשפחה אני מזמין להם, את החיים שלי, החיים שלי, כולם מוסלמים על האש. איזה מתנה נתן לי השם. כולם שאלו אותך למה על האש? יום כיפור היום בשבילי. מחלו לי על כל העוונות. למה? יש לי חשבון עם השם, לא יודע, מחלו לי. שולח לו מתנה בסתר, קונה לו איזה פארקר, אומר לי, תשמע, לך תן לו, תגיד לו, אני אוהב אותו. הוא הולך ותן לו, תשמע, פלוני שלח לך את פארקר, אוהב אותך. למה? דיבר עליך, אותה להם הודעות עליך. אתה יודע מה אתה עושה לקדוש ברוך הוא? אני מוכל לך את כל הפשעים שלך. כל הראיות האסורות. בן איש חי אומר על כל ראייה אסורה צריך מסמרים בעיניים, השם ישמור. השם ישמור, אומר בן איש חי. הכל אני מחק לך. הוקוס פוקוס. עושה פלא. יש לקדוש ברוך הוא קוסמויות. השם יעזור. ברוך אדוני לעולם. רבי חנה בן עקשיא אומר, סבי ברוך הוא זכו שצריך פיקר להם תורה מצוות. מה, מעפץ ומעט את כל, יגדיל תורה וידיל.